פעם, לפני שהדיגיטל לא היה כל כך נוכח בחיים שלנו, כדי לספק ראיות בהליך גירושין, היה ברור שהדרך המרכזית היא השגת ראיות באמצעות חוקרים פרטיים. גם היום עדיין הבאת ראיות באמצעות חוקר פרטי היא מצוינת. יחד עם זאת, כיום, בשונה מן העבר, אתם מספקים את כל הראיות בעצמכם, בחינם, ומשחקים לידי הצד השני, כך למשל בהודעות וואטסאפ שאתם מרגישים נוח לכתוב דברי נאצה איומים, הודעות בשעות לא סבירות, או אפילו אימוג'י מזלזל בתגובה להודעה רצינית על הילדים. הרבה פעמים אתם מעזים לכתוב פוסט קשה ברשתות על הצד השני, בלי השם שלו, אבל ברור לכולם למי התכוונתם. אז חשוב שתזכרו, גם בשעת כעס, הכל מצולם, הכל יכול להיות מוגש כראיה לשופט, ובפעם הבאה, לפני שאתם שולחים את ההודעת נאצה ב2 לפנות בוקר, ולפני שאתם לוחצים על סנד ברשתות ומשחררים לאוויר העולם את הרגשות שלכם, תחשבו איך ההודעה הזאת תיראה שעורך הדין של הצד השני יקריא אותה בבית המשפט. הכלל שלי, תכתבו כל הודעה, אבל כאילו השופט מכותב לה. ואת הרשתות, אל תהפכו לחלק בתיק שלכם. אין לי ספק שאם תקפידו לא ליפול, תנצלו מטעויות מביכות. המקלדת היא נשק, אבל אל תקבלו את הנשק הזה אליכם.